בחלק הקודם יצא לנו לנתח את האופן שבו בנוי החלק הפיזי באדם. אז הזכרנו שהגוף הוא חומר, כל חומר מוגבל במקום ובזמן. התכונה הנוצרת ממגבלת החומר במקום ובזמן היא חוסר. האותיות המרכזיות במילה חוסר הן האותיות ח' ו' ור' לפי הסדר הזה, בהמשך נראה למה הדגשנו את זה. האדם במהותו הוא חסר, וכשהוא יורד למצב של חוסר, יש לחץ. הלחץ יוצר אצלו צורך לעזוב הכל וללכת למלא את החוסר, ומילוי החוסר כרוך בהנאה. ההנאה המדוברת, ההנאה איזושהי ממילוי חוסר חומרי, היא בהגדרה צריכה להיות ברמה של אמצעי, אלא שרבים מנסים לייחס למטרה. ופה נחשפים למצב מאוד מסוכן. בואו ננסה להבין את זה. אדם רעב, שאנחנו מגישים לו אוכל שהוא מאוד אוהב, אוכל טרי, בריא, מזין, והוא מתחיל לאכול כשהוא מאוד רעב. כולנו מכירים את הרגשה של ההנאה, הנאת האכילה. ניתן להוכיח באופן מאוד ברור, חד משמעי, שהנאת האכילה היא אמצעי ולא מטרה. למרות שרבים היו רוצים לראות בה ורואים בה מטרה. מה הראיה? מאוד פשוט. אדם רעב שאוכל אוכל שהוא אוהב, נהנה. מתי הוא נהנה יותר? מתי הוא נהנה יותר? בביס הראשון או בביס האחרון? בביס הראשון. ככל שהנאה האכילה מתקדמת, ההנאה באופן מאוד צמוד הולכת ופוחתת. שיא ההנאה מהאכילה כשאדם מאוד רעב. כשהוא אוכל, ההנאה הולכת ופוחתת, עד שכשהוא גמר לאכול והוא לא רעב יותר, ההנאה הולכת ונעלמת עד שהיא נעלמת כליל, ממש לגמרי. הראיה, שוב, אם אדם אכל אוכל שהוא מאוד אוהב והוא שבע, ואני אומר לו, רגע, נהנית כל כך, בוא תמשיך לאכול. הוא לא יכול. אם אני אכריח אותו, מה יקרה? ההנאה שהייתה לו קודם לכן תהפוך לעינוי, לסבל. אם ההנאה מהאכילה הייתה המטרה, אז השיא שלה היה צריך להיות בסוף, לא בהתחלה. מכיוון ששוב, אדם נהנה מאוכל רק כשהוא רעב, כשהוא לא רעב זה לא מעניין אותו, זה אומר שהמקום שלה במציאות, המקום שלה בטבע, כמו שהקדוש ברוך הוא ברא אותה, את ההנאה, המקום שלה הוא זרז, קטליזטור. זאת אומרת, חוץ מהלחץ, שזה שקיים כשאדם לא אכל הרבה זמן, אז הוא נהיה רעב, יש פה זרז נוסף, שכשהוא מתחיל לאכול, זה כרוך בהנאה גדולה מאוד, והנאה הולכת ופוחתת ככל שהוא משלים את החיסרון. זאת אומרת, המטרה בסופו של דבר זה להשלים את החיסרון. הרעב הנלווה למצב שלא אכלת הוא מנגנון התראה ומנגנון לחץ. ההנאה מהאכילה זה זרז שעניינו כשאתה רעב מאוד, אתה נהנה מאוד, ככל שאתה משלים את החוסר, ההנאה נעלמת. העניין הוא שאנשים רבים מאוד מאוהבים בהנאה הזאת. קצת קשה להם להגדיר אותה בתור אמצעי, הם היו רוצים להגדיר אותה בתור מטרה. וכאן, כמו שאמרנו קודם לכן, זה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן. דבר שחשוב להבין, זה כשאנחנו לוקחים את הדוגמה של אוכל, אנחנו יכולים מכאן לגזור את הכלל הבא. כלומר, ללמוד על הכלל הבא. זה לא נובע מכאן, אבל זה בהחלט מלמד. אדם יכול ליהנות מאוכל רק כשהוא רעב. ואם נרחיב את זה, אדם יכול ליהנות ממילוי של חוסר בחומר רק כשהוא חסר.
רק כשאין לך את זה, אתה יכול ליהנות מזה. כשיש לך את זה, זה לא מעניין כבר. זוכרים? אדם שבע לא נהנה יותר מהאוכל שהוא מאוד מאוד נהנה בו ממנו כמה דקות קודם לכן, שהוא היה רעב. עכשיו, הנוסחה הזאת היא נוסחה מאוד עצובה לנהנתנים. אדם ששם לו למטרה בחיים, כאילו התכלית של מה שמריץ אותו זה ההנאה. כמו שאגב מקובל מאוד בעולם המערבי היום. כן, אם נעצור מישהו ברחוב ונשאל אותו, תגיד, בשביל מה אתה קם בבוקר? מה מריץ אותך? מה התכלית? מה אתה רוצה להשיג? אז בעצם, כל אחד יאמר דברים אחרים בשורה התחתונה, כל אחד נהנה כאילו מדברים אחרים, אבל בסופו של דבר, אם אנחנו מורידים את זה לשורה התחתונה, תמיד זה יסתיים במילה הנאה. או אני רוצה שיהיה לי טוב, אני רוצה ליהנות. בעגה המזרח תיכונית של העברית שככה הושפעה מהערבית, קוראים לזה כיף. הרצון שיהיה לי טוב, הרצון שיהיה לי כיף, הרצון ליהנות. זאת בעצם הפילוסופיה. זאת התפיסה של העולם המערבי. זה פשוט מדהים כמה רדוד זה, אבל זה כאילו הדבר. מה התכלית? התכלית היא שיהיה לי טוב. ליהנות. אני רוצה ליהנות. ובצורה כזאת בעצם הפכו את ההנאה. ואגב, ברוב המקרים, אצל רוב האנשים, כשהם מדברים על כיף ועל הנאה, הם מדברים על כיף והנאה במישור הפיזי. עכשיו, זה יוצר בעיה, כי אם אנחנו זוכרים את הנוסחה, אתה יכול ליהנות הנאה פיזית איזושהי, באיזשהו תחום, בתחום החומר, רק כשאין לך את זה. זוכרים? רק כשאתה רעב, אתה יכול ליהנות מהאוכל. כשאתה שבע, זה לא מעניין. עכשיו, זאת הבעיה שנוצרת, כי אתה לא יכול למכור להמונים פילוסופיה שעניינה. התכלית בחיים זה ליהנות, אלא אם כן, יהיה להם קשה להשיג את זה, אלא אם כן לא יהיה להם את זה. הבעיה היא שאנחנו חיים בחברה של שפע, בחברה שיש לנו הכל, מה שאנחנו צריכים, מה שאנחנו רוצים. מעטים האנשים שלא יכולים להשיג כמעט כל מה שהם רוצים, בקלות רבה מאוד. אני מתכוון כל הנאה פיזית, כל הנאה פיזית שהם רק רוצים. נכון, יש בהחלט אנשים שעדיין מתקשים אפילו באמת לאכול כמו שצריך, אבל זה לא המצב ברוב המקומות בחברה המערבית. עכשיו, זה יוצר בעיה. אם אני יכול ליהנות מחומר רק כשאין לי אותו, מה אני עושה כשיש לי? יש לי. הכל. כמעט כל מה שיעלה בדעתי אני יכול להשיג בקלות. וכשאני אשיג אותו, יהיה לי אותו. וכשיהיה לי אותו, אני כבר לא יכול ליהנות ממנו יותר. וכאן יש דבר שהיה חשוב ללמוד אותו, כי מי שמבין אותו מבין את הטריק. אנחנו נמצאים במצב שעובדים עלינו. צורת החיים הזאת, צורת התרבות הזאת, היא צורת חיים שבעצם כשאתה מנתח אותה, אם אתה מבין את זה נכון, אתה מבין שעובדים עליך. שעובדים עליך, זה סלנג כמובן. כלומר, שיש פה איזה טריק, מרמים אותנו. אני רוצה להתייחס לדבר הזה, כי אני חושב שהוא חשוב בצורה מאוד מפורטת. התפיסה הפילוסופית שנמצאת בתשתית של מה שנקרא החברה הליברלית המערבית, שזה כל העולם המערבי, מה שנקרא, ארצות הברית, אירופה, הרבה מאוד, בישראל, ככה הרבה מאוד אנשים חיים לפי מה שנקרא התרבות המערבית. אז מה שצריך לדעת זה שיש מושג שעל פניו נראה מאוד מאוד תרבותי, הגון, מכובד. יש מושג שנקרא הומניזם. כשאתה מנתח בפנימיות של הדברים את המשמעות של זה, מתברר משהו קצת אחר. הומניזם זה אנושיות. להיות הומני, להיות אנושי. השורש של המושג קשור לאיזו מהפכה מסוימת שעברו אומות העולם לפני בערך 2500 שנה. התרבות האנושית הקדומה, לפני 3,000 שנה, 4,000 שנה, בתקופת אברהם, יצחק ויעקב, ובתקופה שאחר כך, תקופת בית ראשון, רוב עמי העולם היו עובדי אלילים.
כאשר צריך להבין מה זה אלילות, אני לא אכנס לזה עכשיו, כי זה רק דברים שמוזכרים בדרך אגב. עובדי אלילים התייחסו לכל מיני כוחות שברא הקדוש ברוך הוא בבריאה. והם כוחות אמיתיים, כי הבריאה בנויה משמיים וארץ. ארץ זאת המערכת החומרית המקבלת, שמיים זאת המערכת המשפיעה, ובשמיים יש כל מיני צינורות, שזה צינורות רוחניים, אני מתכוון, שבהם יורד שפע רוחני, אלה דברים שמבוארים בתורה ובמדרש, בקבלה. כוחות רוחניים שזורמים ומקיימים את המציאות, שהרי בבריאת העולם יש שני דברים. את הוצאת הבריאה כולה מן העין אל היש, שזה מעשה בראשית, ולאחר מכן יש את תחזוקה של המערכת לאורך תקופת קיומה, היא לא קיימת מכוח האינרציה, אלא יש שפע מתמיד שכל הזמן יורד ומקיים את העולם. הצינורות שבהם זורם השפע הזה בין היתר, הם הכוכבים והמזלות. המזל זה השפע הרוחני שזורם דרך הצנרת שנקראת, צנרת במרכאות, שנקראת כוכבים. עובדי אלילים קדמונים נקראים עובדי כוכבים ומזלות. עכשיו, מה זאת אומרת שהם עבדו את הכוכבים ואת המזלות? מה פירוש פולחן המזלות? צריך לדעת שלא לא הכל לא נכון. חלק מהדברים הם פשוט דברים נכונים שהם זיהו. הם זיהו שהשפע שמגיע אל הבריאה ומקיים אותה, זורם דרך הכוכבים. המושג שנקרא עבודה זרה והאיסור של עבודה זרה, היא הטעות, היא השגיאה. יש כוחות רוחניים שמגיעים אל הבריאה הפיזית, דרך צינורות מסוימים. אבל צריך לזכור שהצינורות הם רק צינורות, דהיינו הם כלים. עניינה של עבודה זרה זה התייחסות לכוחות הביניים כאילו, כלומר לכלים, לכוחות הביניים, כאילו שהם המקור עצמו. וזה הדבר שנקרא עבודה זרה. כי השפע באמת באמת מגיע מבורא הבריאה. כל העולם הקדום, ב-20 הדורות הראשונים של ההיסטוריה האנושית, עבד עבודה זרה. התייחס לאותם ריבוי כוחות וייחס להם את מקור הכוח, וזה הדבר שנקרא עבודה זרה. וכאן הגיע אברהם אבינו וניתץ את האלילים ופרסם את המקור האמיתי של כל הבריאה, שזה בורא הבריאה, אחדות השם, המונותאיזם. תהליך הגמילה מן האלילים, שהתחיל במהפכה של אברהם אבינו, היה מאוד איטי אצל הרבה מאוד עמים. אבל בסופו של דבר, למעשה נוצר מצב של כביכול גמילה מן האלילות. אני אומר את כל הדברים האלה כדי להגיע להבנת המושג בעומק שלו, מבחינה פילוסופית, המושג שנקרא הומניזם. שינוי גדול חל בתקופה של חורבן הבית הראשון והקמת הבית השני. כתוב בגמרא שבזמן בית ראשון חרב, בגלל שעם ישראל נהה אחרי תרבות הגויים ועבד עבודה זרה. זה היה אחד משלושת הדברים שגרמו לחורבן. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. כשבנו את הבית השני, כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, שחז"ל ביקשו, אנשי כנסת הגדולה, בוני הבית השני, ביקשו מהקדוש ברוך הוא לבטל את אותו כוח, את אותו יצר, יצר הרע של עבודה זרה. ובאמת, מאז הקמת הבית השני, התבטל עבודה זרה, כי הם אמרו, בשביל מה לבנות את הבית השני? הרי בית ראשון חלל אחריו בגלל אותו יצר הפיתוי, שאגב, היה יצר שצריך לדבר עליו בהזדמנות אחרת, בהרחבה רבה. כמו שיש יצר פיזי בגוף, יש יצר רוחני. היה יצר כזה. יצר רוחני, לאתר איזה כוחות רוחניים שגויים ולייחס אליהם את מקור הכוח, זה היה היצר של עבודה זרה. חז"ל ביקשו אנשי כנסת הגדולה לבטל את היצר הזה, כי אחרת אין טעם לבנות את הבית השני, הוא יחרב כמו קודמו, בגלל אותו יצר של עבודה זרה. ואז חל שינוי דרמטי בעולם, הדברים מבוארים בגמרא כאמור, במדרש, בקבלה, בוטל היצר הזה, אין יותר יצר כזה. עכשיו הדבר הגיע, זה לא בוטל רק אצל עם ישראל, זה בוטל בעצם בעולם, גם היום, אין כבר כמעט, יש מקומות נדירים מאוד בעולם שעדיין עובדים עבודה זרה, במובן הקלאסי של עבודה זרה.
במובן של אלים או סימבולים של כוחות רוחניים וכן הלאה. בסך הכל, היצר הזה עבר מן העולם, וכאמור, חז"ל מגלים לנו שזה קרה בהקמת הבית השני. באותה תקופה, היה בעולם מקום, או התרבות בעולם באותה תקופה שהשפיעה על העולם, מיד אחרי הקמת הבית השני, הייתה התרבות היוונית. היוונים הקדומים, היוונים שלפני הפילוסופים, היוונים המפורסמים, אפלטון, אריסטו, סוקרטס ואחרים, היו עובדי אלילים גמורים כמו כל האחרים. בתקופה הזאת התחיל איזשהו שינוי, בתקופה של התפתחות הפילוסופיה ביוון. והיה מעבר מאלילות גמורה למה שלימים נקרא המיתולוגיה היוונית. כאשר לקחו את אותם אלים במרכאות קדומים והפכו אותם לסימבולים של כל מיני רעיונות. זה התחיל במעבר הזה שהיה קיים בין האלילות הקדומה שהייתה נחלת העולם הקדום כולו, כולל יוון, לבין התקופה של, של הפילוסופים היוונים שהתחילו להיות יותר רציונליים. והם פשוט לקחו את כל התרבות הקדומה הזאת, האלילית, והפכו אותה למיתולוגיה. מה בעצם הם עשו? המושג שנקרא הומניזם התחיל אז. השורש של המילה בלטינית זה human. Human זה אדם. אדם. ומה שהם עשו בעצם, זה הם אמרו ככה. באמת, אלה הבלים גמורים. לקחת איזה כוחות רוחניים דמיוניים ולהתבטל כלפיהם ולהשתחוות להם ולנסח להם נסחים ולחשוב שהם מקור החיים ומקור המשאבים האנושיים והעושר האנושי, זה לא דבר רציני. טוב, אז מה עושים במקום? מה שעושים במקום זה לוקחים את האדם ושמים אותו במרכז העולם. במילים אחרות, יש אליל חדש. האליל הזה זה לא איזה כוחות רוחניים ארטילאיים שאף אחד לא ראה, אלא זה משהו מוחשי שאפשר לראות אותו. מי הוא האלוהים החדש? האדם. האדם. עכשיו אני אסביר. היו ביוון שתי ערים. שתי ערים שייצגו תפיסות עולם. שתי ערים מפורסמות מאוד. העיר אתונה והעיר ספרטה. למעשה, מבחינה אידיאולוגית פילוסופית הם עסקו באותו דבר, רק מאספקטים שונים. כאמור, האדם הוא מרכז העולם. האדם. לאדם יש שני חלקים. החלק הפיזי והחלק האינטלקטואלי, אני מדגיש, לא החלק הרוחני. רוחניות אמרנו זה נשמה, על זה אנחנו מדברים, לא הם. הם לא מדברים על זה. הם מדברים על החלק האינטלקטואלי. וככה, באתונה, צמחה הפילוסופיה. הם זיהו את העוצמה שקיימת בשכל האנושי. ביכולת של האדם לחשוב, לחשוב בצורה מסודרת ונכונה, לזהות את הטבע ואת חוקי הטבע, לחקור אותם, ובעצם לשלוט בהם ולרתום אותם לרווחתו של האדם. זאת הייתה הפילוסופיה. הפילוסופיה והשכל האנושי התפתחה באתונה. במקביל, בעיר השנייה, ספרטה, לקחו את האספקט הנוסף של האדם. השכל של האדם נמצא בתוך הגוף. ושם התפתחה תרבות הגוף. המושג שנקרא ספורט, שכל כך פופולרי בימינו בעולם המערבי, הספורט שורשו בעיר ספרטה. והנה עכשיו האדם במלוא תפארתו, גופו ויכולותיו האינטלקטואליות, שכלו. מה עשו בספרטה? התחילו להעריץ את גוף האדם, את היופי, את החוזק, את השרירים, האולימפיאדות, תחרויות הספורט, גוף האדם. האסתטיקה וכן הלאה. לא רק הגוף, גם השכל, אתונה, הפילוסופיה, הפילוסופים. והנה הגיע אליל חדש לעולם, אל חדש לעולם, כוח חדש,
האדם, לא עוד האדם מתבטל בפני כוחות רוחניים גבוהים ממנו, כמו שהיה מקובל פעם, בטח לא בפני בורא עולם או אלוקים, כי לדעתם אין דבר כזה, הם כופרים גמורים בעיקר. האדם. מה שהתחיל אז, עבר גלגולים שונים והגיע עד לימינו. עד לימינו. עד היום, בחברה המערבית, יש מושג שמעורר הערצה, ויראת כבוד, הומניזם. כלומר, האדם. האינטרסים של האדם, האדם, האדם במרכז העולם. צריך להבין שהתפיסה הזאת מבחינה פילוסופית מנוגדת לגמרי ליהדות. לפי היהדות, זו כפירה בעיקר, לפי היהדות, האלוקים הוא בורא הבריאה, והוא מרכז המציאות, והתכלית של החיים קשורה לתוכנית של אלוקים בעצם בריאת העולם, כאשר הייתה מחשבה, סוף מעשה במחשבה תחילה, מחשבה של אלוקים, מה התכלית, ולשם הדברים מכוונים. ואנחנו כיהודים יודעים שהאדם הוא איננו התכלית, הוא איננו הדבר עצמו, אלא הוא פוטנציאל, הוא בצלם אלוקים, והוא צריך להשלים את עצמו, אבל לא מסביב לאינטרסים של הגוף ושל האגו ושל האינטלקטואליזם, האגואיזם האינטלקטואלי, אלא כל הדברים האלה הם כלים כדי לממש את הבחירה החופשית, שהיא הייעוד, היא בעצם מיצוי הפוטנציאל של האדם. צריך להבין, שיהיה ברור שיש פה איזה בעצם מחלוקת, מחלוקת עקרונית. עכשיו, אני מזכיר את כל הדברים האלה, כי אני רוצה לדבר על נקודה מאוד מעניינת שקשורה למושג שנקרא הנאה. החברה המערבית, כאמור, בנויה על תפיסות בסיס פילוסופיות, מנוגדות ליהדות. שהאדם הוא המרכז. עכשיו, נזכיר רגע איזשהו דבר שאולי יצא לכם לשמוע עליו בשיעורי היסטוריה. בין היתר, מספרים על אותם יוונים, ובעקבותיהם אפילו ביתר שאת הרומאים, שמאוד פינקו את הגוף. נזכרנו את העניין של תחרויות יופי ותחרויות ספורט וכן הלאה וכן הלאה. אחד מהדברים המגעילים שמספרים על אותם נהנתנים שקידשו את הנאות החומר, זה הדבר הבא. בין יתר פינוקי הגוף, הם נהגו לעשות, לערוך ארוחות שחיתות. זאת אומרת, נפגשים קבוצה של בדרך כלל המאיון העליון, הקבוצה האריסטוקרטית לכל מיני מסיבות, פארטיז, כל מיני מסיבות, שעניינם פשוט זלילה, לאכול ולאכול ולזלול וכן הלאה. אז בואו נתאר לעצמנו מצב שבו 10 אנשים כאלה נפגשים למין סעודת זלילה כזאת. אין בעיה תקציבית ולכן מזמינים הרבה מאוד אוכל, הרבה מעבר למה שהם יכולים לאכול, ומתחילים לזלול, אוכלים. יש, אבל גבול, כמו שאמרנו, אדם יכול לאכול רק כשהוא רעב. והם היו בפירוש נהנים מהאכילה. הייתה להם אבל בעיה, אותה בעיה שהזכרנו קודם לכן. אתה יכול ליהנות מהאוכל רק כשאתה רעב. כשאתה שבע אתה לא יכול לאכול, ליהנות. אז כאן בא גול נפש. מה שהם היו עושים זה שהם קידשו את הנאת האכילה. וכשהם לא יכלו יותר לאכול, מה הם עשו? הם פשוט, סליחה על הגול נפש, דחפו אצבע לפה, לגרון, הקיעו את כל מה שהיה קודם, פינו מקום חדש, ועכשיו אפשר לאכול מחדש, ואפשר ליהנות מחדש. הדבר הזה הוא גועל נפש, כאשר העיוות פה הוא לא רק ברמה הטכנית. אני אף פעם לא הבנתי איך אדם שאכל והקיא, יכול מיד אחרי זה לאכול. אני חושב שרגישות, לי זה היה לוקח איזה כמה שעות, אם לא כמה ימים, להתאושש, חלילה, אם הייתי במצב כזה. לא הייתה להם בעיה. הם הלכו באופן מכוון והקיעו, פינו מקום כדי לאכול עוד והמשיכו לזלול. ההיסטניסים שבהם, שלא יכלו לגרום לעצמם באופן עצמאי להקיא, היו להם משרתים שנבחרו לפי אורך אצבעותיהם, והם היו עוזרים לאותם זללנים להקיא אם הם לא יכלו לעשות את זה לבד.
הגועל נפש פה, זה לא רק איך שזה נראה. יש פה גועל נפש עקרוני, שהוא בעצם עיוות, הוא פריברסיה. מה בעצם פה האדם אומר? אני החלטתי שהתכלית שלי בחיים זה הנאה. במקרה הזה זה הנאת האוכל. הועיל וכך החלטתי, אני לא אתן לאף אחד להפריע לי לממש את זה. ואם מישהו ינסה להפריע לי, אני אכריח אותו. אם מישהו ינסה להפריע לי, אפילו הטבע בעצמו, אני אאלץ את הטבע לאפשר לי את אותה הנאה. וזה העיוות. אם אדם רעב והוא אוכל, זה בסדר. זה אפילו בסדר ליהנות מזה. אבל לקחת את אותה הנאה, שכמו שאמרתי, עניינה הוא אמצעי, זאת הראיה, הראיה היא פשוטה. שיא ההנאה מהאכילה זה בזמן שאדם רעב, וההנאה הולכת ונעלמת ככל שהאכילה מתקדמת. אבל אחרי שאתה שבע, הואיל ואתה רוצה שההנאה לא תהיה אמצעי אל המטרה, לכן אתה מנסה לעוות את המציאות, זה גועל נפש. מי שחושב שהדברים האלה הם סיפורים של פעם, וזה באמת מקרים חריגים, לא מבין בכלל שבדיוק ככה פועלת החברה המערבית היום. כמו שאמרנו, ההומניזם הקדום עבר גלגולים מסוימים, אבל עד היום, זאת למעשה התפיסה הפילוסופית. התכלית של כל אדם בעולם המערבי זה ליהנות וכמה שיותר. כל אחד עם הנאות שלו, אבל בסך הכל מדובר בהנאות חומריות שיש להם בעיה. אתה יכול ליהנות מחומר, זה כלל שאי אפשר להתווכח איתו. זאת המציאות. אתה יכול ליהנות בעולם החומר רק כשאין לך. כשיש לך זה לא מעניין. עכשיו שימו לב לבעיה, אנחנו חיים בחברה של שפע. יש לנו הכל. ואם יש לנו הכל, איך אנחנו יכולים ליהנות? כשילד היום נכנס עם אמא שלו לסופרמרקט, במקומות שנים בעולם, זה בארצות הברית, באירופה, גם בישראל. אפילו אמא שואלת את הילד, תגיד, איזה סוג של סיריאל, לא יודע איך אומרים את זה בעברית, איזה סוג של דייסה אתה רוצה? יש כל מיני סוגים. הוא פשוט מתבלבל, הוא נכנס לחנות צעצועים, הוא נכנס לחנות מחשבים. מה שיעלה בדעתו, יש המון, וזה בהישג יד. וזה לא רק ילד קטן, גם ילד גדול. כל הילדים הגדולים שנהנים, יש ילדים שנהנים מצעצועים, יש ילדים שנהנים מצעצועים קצת יותר מתוחכמים, כמו מכוניות, כמו כל מיני דברים כאלה. שעונים, עטים, לא חסר. יש לנו הכל. כשיש לנו הכל, אנחנו לא יכולים ליהנות. אז מה עושים? אז החברה המערבית המציאה דבר אכזרי מאוד, שהוא, מי שמבין אותו, הוא לא פחות גועל נפש מאותו מצב שתיארתי קודם לכם. שבהם אותם רומאים שזללו ואכלו ארוחות שחיתות, אבל, והם רצו ליהנות, אבל ברגע שהם שבעים הם לא יכולים ליהנות, מה הם עושים? הם מייצרים חוסר מלאכותי. כדי להמשיך ולהשלים אותו, כי אתה יכול ליהנות רק שאתה חסר, צריך לייצר חוסר, לכן מקיים באופן מלאכותי. אותו דבר עצמו קורה בחברה המערבית היום. עצם המודעות לזה יכולה בהחלט לזעזע, ואולי לעשות איזשהו שינוי. אני ארצה לתת בעניין הזה שתי דוגמאות של איך זה בנוי בעולם שלנו, בחברה המערבית, בעידן המודרני. על כך נדבר בחלק הבא.